זה התוצאה של גשם בירושלים, ברוב המסלמי. זה יפה לראות את זה. אנחנו נמצאים בוויה דולורוזה, במקום שבו ישו הלך עם הצלב מבית המשפט לכאן. אבל הסרט הזה, בגלל הזכות שלי לראות ספר גשם חזק כל כך בירושלים, מהדור עיר העתיקה. שבע מעלות ליותר מזה, עוד כמה מעלות, כבר יכול לראות את שלי. Thank you.